מבסוט שמחליפים לך, נכון? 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 כל הכבוד. אתה מבסוט? כל הכבוד. אתה מחפש סיבי חמדות. אין לך סיבה, נכון? נכון, פחות משעתיים אחר. נכון? היי, מי חמוד קטן? כן. מי חתיך קטן? לא כבוד, איך אתה מרים את הראש? מי יפה יפה? כן. כן. כן, פיסטוק. כן, מאמי שלי. כן, אנחנו פה בהפתעה גדולה בדרך בדרך לעזרה ובנה קטן קטן מי קטן קטן איזה חמדלה כן קטן קטן מי קטן קטן איי מאמי קטן קטן איזה כיף לנו איזה כיף לנו מי חמוד קטן מי מתק קטן מי חמוד קטן אתה רוצה אני אבש אותך? היי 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 יפה שלי היי קטן, היי מתוקי, קטן, כן אתה יפיוף, אתה יפיוף אמיתי. כולם אומרים אובייקטיביים, כולם, תדע לך, ולא רק אנחנו. אנחנו מתחילים במסאז' שאתה אוהב כל כך. כן. בדיוק ככה, נכנסת. כן. מוכשר! כן! צוזיק! היי לשמחה! היי לשמחה! מה אתה רוצה להגיד? ושתיים, ושלוש, וארבע, וגע, גע, גע, גע. אני קטע, קטע, קטע.